פה. אני יכולה... לא. אני יכולה להכריח את זה לעשות את השטויות. רק עד שמנצחת אותי, אני יכולה להראות אם מנצחת אותי נכון, אני הולך להוריד לה בחיים. את רוצה לראות? חכה. לגאון. היא באה לך פאפה. אל תקבי, די. Hímale, le dofik לי בומבה, צועקים, איך, אני ממש מנסה להוריד למלא. אז hímale, le dofik לי בומבה. צועקים, ואני הולך לנצח אותה בקלות. אני בדוק מנצח אותה. You win! אמא, נכון, you win זה אני ניצחתי? You זה אתה. אתה ניצחת. אני ניצחתי. האם אני מגיע ל-100,000? הגעתי ל-100,000. מהר, לא לאכול פה את כל זה. ווין, אני... עכשיו את זז, מלא, הלב דופק לי בומבה. הם צועקים, בומבה. היא לא יכולה להגיע ל-100,000.